ונגיע למצב... משחק כזה טוב, יש סביבו סיפור קצר מאוד וארוך מאוד. מבחינתי זה לא היה מתקבל על הדעת שיחזיקו כרטיסים, אני יודע, כל מיני משרדים בתל אביב או דברים כאלה, ויש הרבה אוהדים שרוצים לבוא ורוצים להיות בחגיגה הזאת ולא יכולים. כל ירושלים והאוהדים שלה התארגנו בצורה יוצאת מן הכלל והביאו קהל גדול ורב למגרש. כמה מאות כרטיסים הצלחתי לקנות ולהביא את זה למשרד כרטיסים בירושלים ושימכור את זה לעוד אוהדים. פתאום בא ג'וק לעשות את החולצות, איזה 3,000 חולצות, בנדנות, דגלים, טופים. אתה עולה להתקפה ואתה מרים את הראש ואתה רואה רק אדום. זה הלם, אין ספק שהייתה לזה השפעה גדולה על המשחק. המשחק באיזשהו שלב נצמד והתחיל להיות נדנדה של סלים. כל מיני סיבות שלא הסכמתי איתם. וצ'מברס יצא לחופשה של 3 שבועות בארצות הברית. בתוך הקבוצה היו מספר שחקנים שהרימו גבה ואמרו מה זה, פתאום הוא נעלם. בערך שבועיים לפני משחק הגביע הוא חזר, או 10 ימים לפני משחק הגביע הוא חזר, ובעצם הייתה ירידה גדולה מאוד גם ביכולת שלו וגם ביכולת הקבוצתית. וזה פגע בנו בצורה מאוד מאוד קשה במשחק הזה. לקראת הסוף הרגליים שלו והאוויר שלו לא הספיק לו, וזה גם הוסיף לו להחטאה או 2 לקראת הסוף שהיו החטאות קריטיות. כל זה הביא למצב של שוויון, טיים-אאוט, כדור בידי הפועל ירושלים, והכל, הכל בסופו של דבר מתמקד בטיים-אאוט הזה. פיני ביקש לעשות שאני אקח את הכדור ויעשה פיק אנד רול. כשהוא אמר את זה, פיני, אני אמרתי, והמשיך דבר, אמרתי, אני לא רוצה. לא מתאים, לא, אני רוצה אופן. אז פיני התרגז, כי לא הספקתי להגיד מה, הוא אמר, טוב, אתה לא רוצה, לא צריך. צעקתי לו משהו, אתה לא סומך עליי, אז אל תסמוך עליי, לא צריך. שיקמתי, הוא אמר לי, לך לנשיא, נעשה סל, לך תביא את הגביע, משהו כזה. ההוראה שלי הייתה לעשות פאול על מי שיקבל את הכדור, להשתדל שגורדון לא יקבל את הכדור, ואם מישהו אחר יקבל את הכדור אפשר לעשות לו פאול, כדי שהכדור האחרון יהיה אצלנו, וגם כדי למנוע מעדי לעשות את מה שהוא יודע כל כך טוב ואוהב כל כך לעשות, וזה לקלוע סל ניצחון. כמעט לקראת סיום הטיים-אאוט הזה התחיל ויכוח, או לא ויכוח, תום צ'מברס מחה, החליט, יסית, רצה, טען שלא צריך לבצע פאול. צעקות, בלגן, צביקה וצ'מברס מנהלים דו-שיח, כל אחד מתבצר בעמדה שלו. בסוף צביקה גם באיזשהו מקום נכנע לדעה של צ'מברס. עם סיום הטיים-אאוט למעשה, שחקנים לא ידעו מה עושים. רד ליף צועק, what are we doing? במין איזה נדב יושב שם מנגב את הזיעה כאילו הוא לא יודע. היה פשוט כאוס לא נורמלי. שקט מוחלט, אף אחד לא מפריע, יש איזה קצב פנימי. אני לא סולח לעצמי על זה עד היום, מפני שבעצם שחקן אחד ששבר למעשה הוראות מאמן בצורה בניגוד לכל, אנרכיה, וזה איזשהו הפסד אכזרי שאתה מושך איתו איתך להרבה שנים.